מחלוקת הראשונים, האם ברכת מעין שלוש היא דאורייתא או דרבנן? ברכת מעין שלוש מברכים אחרי עוגה למשל, על המחיה ועל הכלכלה, או שבעת המינים שמברכים על העץ ועל פרי העץ, האם הברכה הזאת היא מדאורייתא או מדרבנן? בספר בערכות גדולות כותב שברכת מעין שלוש היא דאורייתא. כך גם כן הסכים הרשב"א בחידושיו במסכת ברכות דף ל"ה, שברכת המזון וברכת מעין שלוש, כך כותב שם, אין לך ברכה שהיא מן התורה, לא לפניו ולא לאחריה, אלא ברכת המזון וברכה על שבעת המינים לאחריהן. דהיינו, ברכת מעין שלוש מברכים אחרי שאוכל תמרים, רימונים, ענבים, אלה שבעת המינים. אז הברכה האחרונה שמברך עליה ברכה מעין שלוש היא מן התורה. כך גם כן כותב הראש שמה, שברכת מעין שלוש היא דאורייתא. וכך פוסק כתור בסימן רשת ט, שברכת מעין שלוש היא מדאורייתא. ולעומתם, הרמב״ם בפרק ח' מהלכו ברכות, כותב שאין לך ברכת ברכה מן התורה, אלא ברכת המזון בלבד. רק ברכת המזון היא מדאורייתא. אבל שאר הברכות כולם הם מדרבנן. כולל מעין שלוש דרבנן. כך הסכים גם כן הסמ"ג, ספר מצוות גדול, שרבינו משה מקוצי, בעשי כפזיין, הוא הביא דברי ברכות גדולות שאומר שהברכה שבעת המינים ברכת מעין שלוש היא דאורייתא, הוא חולק עליו. מה המחלוקת? שם מסביר במה נחלקו הפוסקים כאן. דאורייתא דרבנן, במה זה תלוי? התורה בפרשת עקב משבחת את ארץ ישראל בשבעת המינים. אומרת לנו התורה, ארץ חיטה וסעורה וגפן וטענה ורימון. ארץ זית שמן ודבש. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחצוב נחושת. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. המחלוקת היא, האם הפסוק הזה ואכלת ושבעת וברכת, זה חוזר רק על השורה האחרונה שנאמר בה, אשר לא במסכנות תאכל בה לחם. לחם. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. או שזה חוזר גם על שלפני פניו, על שבעת המינים שהוזכרו בפסוק הקודם. ארץ חיטה וסעורה וגפן ותאנה ורימון. כל אלה בכלל. ואכלת ושבעת וברכת. בערכות גדולות, והרשב"א, והראש, והטור. מה הם סוברים כולם? שזה חוזר על כל הרשימה. מהתחלת ארץ. ארץ חיטה וסעורה וגפן ותאנה ורימון. ארץ זית שמן ודבש. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם. כל אלה בכלל. ואכלת. אם תאכל מאחד מהם ושבעת וברכת את השם אלוהיך. אתה חייב לברך את השם ברך ברכה מן התורה. אבל הרמב״ם והסמ"ג סוברים לא, זה לא חוזר על זה, על כל זה. חוזר רק על השורה האחרונה. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל ומהרה תחצוב נחושת, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. אז זה חוזר על הלחם. הלכה כמו מי? מרן בשולחן ערוך בסימן רשת ט. פסק כמו הרמב״ם. כל הברכות כולן, מסתפק לו אם ברך או לא ברך, אינו חוזר ומברך. חוץ מברכת המזון שהיא של תורה. רק ברכת המזון של תורה, לכן ההבדל, זה הנפקא מינה. אדם שיש לו ספק אם ברך על המחיה או לא, אכל עוגה ואחר כך הסתפק ברך על המחיה או לא. או אכל פירות שבעת המינים והוא מסופק אם הוא ברך מעין שלוש או לא. לדעת הסוברים שהיא דאורייתא, צריך לחזור ולברך. אבל לדעת הרמב״ם והסמ"ג, לא צריך לחזור ולברך. מרן כתב שלא חוזר ומברך. רק ברכת המזון בלבד. אם יש לו ספק אם ברך או לא ברך, חוזר או ברך. כי היא של תורה. ברכת המזון של תורה. אבל שאר הברכות הן מדרבנן. ודרך אגב, נסביר מה זה ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם. מה זה לא במסכנות? מה פירוש מסכנות? המילה מסכנות פירושה עניות. אז מה זה לא במסכנות תאכל בלחם? אז הפשט הפשוט, שלא יהיו עניים בישראל שצריכו לאכול לחם. כי עני בדרך כלל, לא יהיה לו מה לאכול, אוכל לחם. לא לחם עם בצל, לחם עם מרגרינה. אבל יש פירוש יפה, שמעתי ממרן רבנו עובדיה יוסף, אומר, יש אדם שאוכל לחם כי אין לו, אבל יש אדם שאוהב את הלחם, הוא כל כך משובח, כל כך טוב, איזה לחם מיוחד זה הלחם הזה. הלחם של ארץ ישראל יהיה כל כך משובח, שאם יהיה בשר לידו, אדם יחשוב, חבל אני אמלא את הבית שלי עם הבשר הזה. הלחם יותר טוב, הלחם יותר משובח ממנו. זה הפירוש. ארץ, אשר לא במסכנות תאכל בלחם. לא בגלל שהוא מסכן הוא אוכל לחם, אלא כי הלחם שלה הוא לחם משובח במיוחד. יהי רצון שנזכה ליהנות, לאכול מלחמה ולאכול פיה ולשבוע מטובה. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.